מי שידעני יזכור. היא חמדה את חיי האדמה, את שפע החושך, את מעט האור. אהבה קרן ירח משתברת בזגוגית חלון, ואת ריח ניצני התרזה תרם אביב, ושיחת רעים באבק אולם הקפה, את מתוך חלומות ידידות התרפק ניב אל ניב, ואת הבדידות הגדולה בערים זרות וסנועות, ובני אדם רבים שאהבוה רק מעט, מהם הלכו בודדים ושכחו את שמה, מהם רצו לאוהבה ולא ידעו כיצד. היא הייתה נוגה, ואת שמחת החיים הגדולה כאבה כל הימים. מי שיזכרני ידע. היא הייתה בודדה, וכמו כל אדם, רקומה מחושך ואור, ואין כמעט מה לזכור.